אמרת את זה. לא, אבל זאת כמה דברים. אמונים לא מתרוסס בפגעים. בין הבריאות לא מתפתה לאחרות. בלימונים כל עוד נעים כפשת הרוח בעלים. ובלילות ובלילות עולות עולות במנגינות ורמות הקולח חילות על הרוח לענות משמעותם לכל אחד עשו בעניינם. נניח, זה הבית הבא. הרופא הכי טוב במדינה בכדי לחסוך מרשמים עד הסוף. אך התמונה לא משתנה דיגדלי בום בום, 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 דיגדל